ברוך השם, כל הזמן לומדים ש יש חשיבות מאוד גדול לדעת את הטעם של מה שאנחנו מקיימים ועושים. כי שעושים מעשה ולא יודעים את השורש שלו ואת הפנימיות שלו, אז יכול להיות שיש שמחה, אבל לשמחה מה זה עושה? לא מבינים את המשמעות של של השמחה. כתוב בסוף המגילה על מרדכי שהיה רצוי לרוב אחיו. מכאן אנחנו רואים שעצם ההתבוננות שהיה רצוי לרוב אחיו, משמע לא שהיה כתוב שהיה רצוי על כל אחיו, אלא היה רצוי לרוב אחיו. אנחנו מנסים לתקן את השנאת חינם, את הפירודים, את המחלוקות, נתינת חשברוש, את הטבעת ואת בית המן. זה שתי מתנות, כמו שכותב הבך. זה למעשה העניין של כשנותנים מרבים במתנות, נותנים משלוח מנות, צריך לתת שתי מנות, שתי מתנות. יש פה את הסוד של בית המן והטבעת. אבל נתינה שאנחנו נותנים בשביל שתהיה התקשרות ותהיה ידיעה בין אחד לשני, שאדם שייתן משלוח מנות ועילום שם ולא ידעו למי נתן וממי קיבל, אז לכאורה לא יצא ידי חובה, כי המטרה היא שתהיה אהבה ואחדות ורעות בין אחד לשני. בפורים הוא עושה את האחדות ו נותן שמחה וחיות בין כולם, ומאחד את כל עם ישראל. ובשביל זה צריך להיזהר גם בפורים, שלא להתחפש לדברים משונים או דברים לא טובים, זה בשם התחפושות, זה בשם הבני שכר מדינו, במאמר חודש אדר, מאמר תשיעי, מאמר תת, שם הוא כותב, מביא זוהר, ושלח לך בדף קופסא מחתת עמוד א', שם היו נוהגים על עניין המלבושים יקרים והמכובדים שנעשה למרדכי היהודי ואסתר המלכה. אז אם כבר נהגו בכל דור בפורים לא להתחפש, אלא ללבוש בגדים יקרים ומכובדים בפורים, ככה היו נוהגים. ומזה לאט לאט זה נעשה תחפושת, שראו את היהודים מתלבשים בלבוש גוזמה. פעם במשך הדורות לבשו היהודים בלבוש מאוד יקר ומכובד, ומזה נהיה שהמציאו את התחפושת. אבל המקור הנכון הוא שנהגו תמיד בפורים ללבוש את הבגדים היקרים והמפוארים ובגדים מכובדים של מלכים, כמו הבגדים היקרים שנעשה למרדכי ואסתר. ולכן שאדם שישתדל לפחות בפורים כמה שאפשר לדבר צירופים טובים, לבקש דברים טובים, לחשוב מחשבות טובות, זה יכול לעשות שינוי במעשה בראשית, בשינוי הטבע, על כל השנה שלו, על כל המחשבה שלו.